יום אלוף, כתבה ריקי זקן. יום של חג לי, לא נורמלי, מטורללי. יום של שמש, רוח ים, כיסא נדנדה, הנה אני, שם. נדנד בנחת והשיר פה מקיץ, שר ומקפיץ. הנה שיר מוכר לי, לא נורמלי, מטורללי. שר לי, שר לי, יום של חג לי. כובע מצחייה ושמשייה, קרם הגנה שקוף, מרוח על כל הגוף. הביטו, איזה יום אלוף. אהבה ענקית, כתבה ריקי זקן. כשאימא אומרת שהיא אוהבת, אני גובע בשני סנטימטר. זה גם מה שקורה כשאבא אומר שהוא אוהב, אני גובע בעוד שני סנטימטר. יום יבוא ונהיה ענקי אהבה, ונבנה לנו בית של ענקים, שנוכל לאהוב בו עוד ולגברע עד לשחקים. גמד חמוד קטן, כתבה ריקי זקן. גמד חמוד קטן הופיע צץ בגן, בטעות דרך על אבני הכעס, וזה כה חבל, כי בחוץ השמש ואין אופק בכלל. אבני הכעס סוללות שביל אשר לשום מקום איננו מוביל. בשביל הכעס מקפץ גמד, שואל ולא מוצא דרכו לאן. אמרו לו כולם, שביל הכעס לא מתאים לגמד קטן. אמרו לו, אתה גמד חמוד ודי, ואבני הכעס חמות מדי. כפות רגליך עדינות, אמרו לו לך דלג בין פטריות. מה נמצא בקצה שביל הכעס? ביקש הגמד לדעת. גמד חמוד קטן, הגמד היה סקרן. שמעו החברים על גמד חמוד קטן, אשר הופיע צץ בגן, ובטעות דרך על אבני הכעס. אבני הכעס חלקות, ומסביבן הרבה קולות. שאלו את הגמד מדוע וכיצד, והרי אתה גמד נחמד. הגמד חמוד קטן, אך הוא לא גמד פחדן, את סודו מגלה לכולם בגן. הוא רק צריך לחייך, ואופס, ובמקום אחר, דורך על אבנים אחרות, בין פרחים ופטריות.